ערב טוב לכם הערב בערב ערב. גיל חזזי, בן דקלו ויונתן סבג הם שלושה מארבעת ההרוגים באסון קריסת המנוף ביבנה. היום הוצאו צווי הפסקת עבודה לחמישה אתרי בנייה של היזם שפעל במתחם. זכריה זביידי מואשם בביצוע פיגועי ירי באזור רמאללה, כך מפרסם היום שירות הביטחון הכללי. כפי שדיווחנו בכאן חדשות, מפקד גדודי חללי אל-אקצא לשעבר, שהיה אחראי בעבר למותם של ישראלים רבים, יעמוד לדין גם על מעשיו בימי האינתיפאדה השנייה. על רקע הגל החום הקיצוני שעומד לפקוד את ישראל בימים רביעי וחמישי וטמפרטורות צפויות של יותר מ-40 מעלות, בשירותי הכבאות מטילים מגבלות חמורות על מדורות ל"ג בעומר בגלל הסכנה להתפשטות אש, נהיה עם מכבי האש ועם שרון וקסלר לקראת השרב המסוכן. חמאס ניסה לראות טיל לעבר מסוק צה"ל בסבב הלחימה האחרון בעזה, כך לפי מקורות זרים, מה שסיכל את הפגיעה בטייסים, על פי אותם מקורות, הוא ירי של כלי טיס בלתי מאויש. 4 שנים אחרי שאיבדה את בתה אדל, שנפצעה קשה מיידוי אבנים בשומרון, אדווה ביטון חובקת תינוקת חדשה, ילדה שביעית שמצטרפת למשפחת ביטון ונולדה בדיוק ביום הולדתה העברי של אדל, זכרה לברכה. יומיים לאחר שהסירה את הרשת בזיופים בשיר "Like a Prayer", הופעתה של מלכת הפופ מדונה באירוויזיון עולה לרשת. הצלילים הצורמים, הפלא ופלא, נעלמו. אנחנו נשווה. וגם ננסה לעזור לזמר הצעיר רועי דלל, שהבחין באהבת חייו, לדעתו, בהופעה בשבוע שעבר ביפו, אבל כשסיים את ההופעה, היא נעלמה. הפוסט המואב שפרסם צבר מאות שיתופים, ואולי, אולי נצליח לאתר עבורו את אהובתו האבודה. אם את רואה את השידור, או שראית את הפוסט ונחשפת בפייסבוק, אני אשמח שתיצרי איתי קשר. ננסה לעזור. ערב ערב אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ואלה שמות שלושה מארבעת ההרוגים באסון המנוף אתמול ביבנה. גיל חזזי, בן 51 מחדרה, נשוי ואב לשלוש בנות. בן דקלו, בן 22 מרמת גן, ויונתן סבג, בן 33 מאור יהודה, נהרג ביום הולדתו, הניח הורים ושני אחים. הם מצטרפים לכ-20 הרוגים בתאונות בנייה מתחילת השנה. איתנו כתבנו למשטרה רועי ינובסקי. רועי, שלום. שלום. החברות שמעורבות מפנות אצבע מאשימה, אצבעות מאשימות זו לזו, אבל המשטרה לא מתרשמת. 4 נחקרים נשלחים למעצר בית של 5 ימים. כן, צריך להבין, זה אולי הסיפור בעצם של חברות הבנייה כולם ושל התאונות. המתחם כולו הוא של יזם, בעיקר רמי שבירו, הוא בונה שם אלפי יחידות דיור, מחיר למשתכן, גם בפיקוח של המדינה, לכאורה אמור להיות. אבל מי שמבצע את זה זה חברת בת שלו, נאות שמיר. כשאתה פונה אליהם, הם אומרים שמי שביצע את העבודה בשטח זו חברת רמי מנופים, זאת אומרת החברה שאחראית שם על המנוף. ולמעשה מי שביצע את הפירוק, מה שהיה אתמול בבוקר, עוד קבלן משנה. זה קבלן משנה, חברה של אחד ההרוגים, יוני סבג, זיכרונו לברכה, שמגיע למקום. מה שקורה לפי החקירה, מה שקורה זה דבר כזה. מגיעים אנשים של יוני סבג עם עובדים נוספים, עם האנשים של רמי מנופים, והם מבצעים פעולה שאמורה להיות שגרתית באתר בנייה, פירוק של מנוף. עולים למעלה 6 פועלים, ומה שקורה שהם לא מבצעים את הפעולה לפי סדר הפעולות הנכון, כמו שיש בסדר המנוף, מתי מורידים את המשקולות קודם, מתי מורידים כל חלק, מתי מעלים את המנוף השני שמוריד את שאר חלקי המנוף, ובגלל זה תוסיף לזה גם חיבורי ביטחון שלא חוברו כשורה למעלה. המשקולות עם החלק האחורי של המנוף נופל עם הפועלים. המשטרה מקבלת את התזה הזאת שאומרת, זה לא אנחנו, זה הבחור בשטח שלא חיבר נכון את האום או את הבורג. כרגע זו שאלה מורכבת, כי לגבי המנהלי העבודה של רמי שבירו ונאות שמיר, חלקם שלא היו בשטח, חלקם שלמעשה הם לא מוגדרים כקבלני הביצוע, אלא רק היזמים, מבחינה פלילית, אין להם אחריות, לפחות פלילית, על מה שקורה. מי שהאחריות הפלילית הוא על מבצע, על הקבלן המבצע, שזה סוגיה יותר מורכבת. לכן החשודים המרכזיים, מי שאם ימצאו ראיות יועמד לדין, זה אנשים שהיו בשטח, מנהלי עבודה,
יש גם מנהלים שלא היו בשטח, אבל היה להם איזושהי אחריות שילוחית, אבל בסוף זה נופל וזה ייפול, הדרגים הזוטרים יותר. אוקיי, okay, משרד העבודה מוציא צווי הפסקת עבודה לחמישה אתרי בנייה של אותו שבירו ביבנה, וזה לכאורה לא צעד ענישה, אלא צעד מניעתי. אתה מוביל, זה ממש קשור ממש למה שדיברנו עכשיו, לשאלה הקודמת, מה האחריות של היזם? כן. עכשיו, אם ליזם, היזם יחקר, הוא היה בחול להגיע, אם ליזם... אין אחריות פלילית, זו שאלה שתעלה עכשיו בחקירה, כנראה שלא במקרה הזה. אבל אנחנו רואים אצל רמי שבירו רצף של צווי בטיחות, לא כענישה, אלא כליקויים שנמצאו. אתמול מגיעים שם פקחים של משרד העבודה והרווחה, והם מוצאים חמישה צווים על בניינים אחרים, על 11 בניינים אחרים, לא בכלל על הפרויקט הזה שהיה בו את האסון. ואנחנו רואים בשנתיים האחרונות חמישה צווי בטיחות, על דברים מאוד מאוד דומים, על מנופים שהם לא על פי התקן, הגורנים שלא רשומים בפנקסי הגורנים, לא מעט ליקויי בטיחות שגורמים לצווי בטיחות. מה קורה אחרי אותם צווי בטיחות? סוגרים את האתר ליום, יומיים, אולי מבקשים לתקן את המנוף, אבל אחר כך הכל עובר לנקודה הבאה. ודבר נוסף שחשוב לציין, כל מי שמפרק את המנוף, וזה לא רק החברה שהייתה שם אתמול, אלא בכלל החברות האלו, לא עוברות את ההכשרה המתאימה. אין איזשהו פנקס קבלנים להפרקים מנופים. גם אתה, מחר בבוקר, יכול להקים חברה, ללמוד את זה איך שתרצה, ולהגיע ולפרק מנופים. אף אחד לא מפקח על זה. Okay. זה כבר לא במישור הפלילי, זה עניין של משרד העבודה והרווחה. גם לזה מישהו צריך לתת את הדעת. רק נאמר שבהמשך השבוע צפויה השבתה מצד ההסתדרות של כל אתרי הבנייה בארץ. כצד של מחאה או הזדהות. תודה רבה, רועי ינובסקי. תודה. שילום מסוכן של תנאי שרב כבדים ולאג בעומר שחל מחורתיים, מביאים את נציב הכבאות הראשי לפרסם הגבלות על הדלקת מדורות בלאג בעומר השנה. איתנו חזאית כאן שרון וקסלר, שרון שלום. שלום. ודובר הכבאי מחוז מרכז, אורן שישיצקי, שלום גם אליך. שלום. תשמעי, מזה אנחנו מפחדים. ממש מהשילוב הזה. ממש מזה, כן. שנה שעברה היו לנו רוחות חזקות, השנה אנחנו מדברים על טמפרטורות גבוהות, זה למעשה השרב הכבד ביותר שהיה לנו עד עכשיו, טמפרטורות תהיינה מאוד גבוהות. השיא יהיה ביום שישי, אבל כבר ביום רביעי בערב, בליל ל"ג בעומר, הטמפרטורות תהיינה מאוד גבוהות, בסביבות 35 כמעט בכל אזור הארץ, בשעות הערב. מה גם שהמדורות מתפשטות גם ליום חמישי, יש כאלה הורים שקבעו לילדים, נכון? ואולי גם בסוף השבוע. הנה, אתה רואה גם את התשקיף ועד כמה הטמפרטורות מגיעות. זה בירושלים, כן, המקום הצונן בהרים, מקומות אחרים הטמפרטורות תהיינה אפילו גבוהות יותר. בשפלה אנחנו מדברים על טמפרטורות שהגיעו ל-42 מעלות. כמובן, בכל העמקים המזרחיים, טמפרטורות הרבה יותר יכולות להגיע ל-45, 46 מעלות. מאוד יבש, מאוד דליק. מאוד יבש. בדיוק המתכון הקטלני ביותר לשריפות, הדבר המסוכן ביותר. אתה יודע, כמו שאתה אומר, הוא גם מצח, סוכר, קמח. זה הדבר הכי מסוכן לשריפות. ולצערנו, זה מתרחש דווקא בלאג בעומר, ולכן זה כל כך מסוכן. גם חשוב, אתה יודע, לעורר את המודעות לעניין זה מעבר להכל, כי זה חג וכולם יוצאים החוצה ונהנים ומחכים לשלב הזה. הילדים כבר אוספים את הקרשים כבר שבועיים, ויחד עם זה צריך להגיד, חבר'ה, זה דבר מאוד מאוד מסוכן. כאילו אין מספיק סיבות להקטין את היקף הדבר הזה, אז הנה הגיעה הסיבה מאוד מאוד מרכזית. כן, תמיד כבר שנים אנחנו מדברים על עניין איכות הסביבה ולהקטין את המדורות ולא לעשות... ולאחד את הכיתות ואת השכבה. נכון, נכון. אצלי ביישוב באמת מקימים רק שתי מדורות מרכזיות, וכל הכיתות משתנות להם פשוט השעות על אותה מדורות כדי למנוע את הדבר הזה. נחמד. כן, מאוד נחמד. זה תוכנן כבר מראש. אבל כשאתה רואה את המצב הזה, זה על אחת כמה וכמה. אוקיי. אורן שישיצקי, ולכן, נציב כבאות והצלה הראשי, דדי שמחי, מפרסם היום שורה של מגבלות מאוד חמורות. אין מדורות בשטחים פתוחים לפי ההנחיות האלה, רק באזורים שמכבי האש מקצים לטובת מדורות. נכון, האזורים שהרשויות המקומיות הקצו והכשירו לטובת ל"ג בעומר. זה בהמשך לדברים של תחזית מזג האוויר ששרון ציינה. נציב הכבאות הוציא צו שמגביל את הדלקת המדורות. לאור תנאי היובש בצמחייה, מזג האוויר, הטמפרטורה הגבוהה, עם השילוב של הרוחות, יש פוטנציאל מאוד גדול להתפשטות של שריפות. הכל דלי, כל גיץ שאף ממדורה לערימת הסבים שם בצד יכול לגרום לשריפה. בין היתר, בין ההוראות, מרחק בין מדורה ליער יותר מ-500 מטר. זה אומר שאפשר לעשות מדורות ליד יערות או בסמוך ליערות? הצו מגביל הדלקת מדורות בתוך היערות, בתוך פארקים, לא בסמוך בתוך. למוקדי סיכון. 500 מטר מהקצה של היער. נכון, 500 מטר מקצה היער.
רצוי שהמדורה לא תעבור גובה של מטר וחצי וקוטר של... לא תודלק מדורה בכל שטח יער וחורש, גם אם יש שם שטח יהודי. הוא מוציא מכלל מרחק בין מדורה למתקני גז ודלק יותר מ-60 מטר, קווי חשמל, קווי טלפון. כלומר, בונים על משהו באמת לא סימפטי ביומיים הקרובים. המסר החשוב, לאור התנאים שסוררים, להעביר לכולם. אנחנו רוצים שכולם יחגגו נכון וימנעו מאסון. וכדי להימנע מאסון, יצמדו לצו שיוציא נציב כבאות והצלה. חברים, שלא נתכנס שוב אחרי כדי להראות קטעים מהאזהרות. נקווה שלא. תודה רבה לשניכם. תודה. תודה רבה. העיתון הפלסטיני אל-קודס מדווח היום שבזמן סבב ההסלמה האחרון בעזה, זוכרים? לפני האירוויזיון, לפני יום עצמאות, נעשה ניסיון לראות טיל אל מסוק אפאצ'י ליד גבול הרצועה. ניסיון נכשל לאחר ש... כלי טייס בלתי מאויש ישראלי ירה לעבר חוליית הפלסטינים שניסו לשגר את הטיל. כתבנו דרום איציק זוארץ מצטרף אלינו, איציק שלום. קודם כל, אתה נמצא שם ליד סוללת אפר, בוא נסביר שהורמה ככה על ידי דחפורים של צה"ל בדיוק בגלל איום הטילים מעזה. כן, איום של טילים מסוג אחר, איום טילי הנונטט, ואתה יכול לראות מאחוריי את תלוליות האפר שמוקמות בימים האחרונים בכמה מקומות בעוטף עזה. הנה, עכשיו נבקש מארז כהן להראות לכם גם את התמונות האלה. מצד אחד רצועת עזה, מצד השני הכביש, וסוללת האפר הזאת נועדה להסתיר את הכביש מעזה וכך למנוע את ירי טילי הנונטט, אולי הכנות של צה"ל לסבב ההסלמה, שאנחנו תמיד מקווים שלא יגיע. ובכלל, זה היה סבב, הסבב הזה שהסתיים לפני קצת יותר משבועיים, היה סבב מאוד מאוד משמעותי וקשה, הכי קשה מאז מבצע צוק איתן. ראינו שחמאס וארגוני הטרור האחרים משדרגים את היכולות שלהם, ביניהם גם היכולת הזאת לירות לעבר מסוקים של צה"ל, ואני מניח שבצבא גם התייחסו לאיום הזה שהוא יחסית חדש, ואנחנו מקבלים את הדיווח הזה ממקורות פלסטינים שבמהלך סבב ההסלמה האחרון, מסוקי אפאצ'י, אני מקווה שאתם יכולים לראות על המסך את מסוקי האפאצ'י שאנחנו צילמנו ממש בזמן תקיפה במהלך הסבב האחרון, אז ארגוני הטרור יורים טיל לעבר אותו, לעבר אחד מהמסוקים, כך על פי דיווח פלסטיני, והדיווח הזה שמגיע מפי מקורות בזרוע הצבאית של חמאס עוד מספר שהחוליה הזאת, מלט, כלי טייס של צה"ל, יורה לעברה, וכך למעשה מסוכל הירי לעבר המסוק. אז אתם יכולים לראות שבזמן ששקט מאוד בעוטף עזה במהלך השבועיים האחרונים, צה"ל לא נח על השמרים, סוגר את כל המקומות, כמעט את כל המקומות שחשופים בקו עין ישיר לעזה, כדי להגן על התושבים, כדי להגן על הכוחות ולהשרות כאן תחושת ביטחון. איציק זוארץ, תודה רבה. מלחמה במפרץ עדיין אין, אבל לפי הטוויטר, מלחמת ציוצים, בהחלט יש ויש, אחרי הקטיושה שנורתה אתמול לעבר אזור השגרירות האמריקאית בבגדד, נשיא ארצות הברית מאיים להביא את איראן אל סופה. אם איראן רוצה להילחם, זה יהיה הסוף שלה. לעולם אל תאיימו שוב על ארצות הברית, והוא לא נשאר בלי מענה. יואב זהבי, כתב חדשות החוץ, מצטרף אלינו. יואב, שלום. שלום דורי. מה הרתיח את הנשיא? הקטיושה או לא רק? זהו, אז בואו נעשה רקע. אתמול בטוח שלא רק הקטיושה, אבל הקטיושה כנראה הייתה הטריגר לציוץ שלו. בואו נעשה סדר. אתמול בערב, בסביבות השעה 8:30 שעוננו, שעון ישראל, צבא עיראק מאשר שרקטת קטיושה נורית לעבר אזור הגרינזון בבגדד, זה אזור שנציגויות זרות נמצאות בו, בין השאר השגרירות האמריקנית שאנחנו רואים כאן בתמונה. אלה תמונות ארכיון, אגב, זה לא מאתמול ולא מהיום גם. דונלד טראמפ לא מתייחס באופן מלא לקטיושה, אבל הוא מצייץ בטוויטר את הדברים שאמר, מאיים על איראן, אם תילחמו בנו, זה יהיה הסוף שלכם. כמה שעות לאחר מכן הוא מתראיין בערוץ האהוב עליו, בחודשים האחרונים קצת פחות אהוב, פוקס ניוז, ושוב מצהיר, אני לא רוצה מלחמה עם איראן. אז כן מלחמה, לא מלחמה, הנה הדברים של טראמפ. I just don't want them to have nuclear weapons. And they can't be threatening us. I'm not somebody that wants to go into war. Because war hurts economies, war kills people, most importantly, by far most importantly. Right. You cannot let Iran have nuclear weapons. טוב, ממש פציפיסט, הוא מתנגד למלחמות. ואז מה האיראנים אומרים? ואז מגיע שר החוץ האיראני מוחמד ג'וואד זריף, והוא מצייץ בטוויטר, אולי נוכל לראות את זה. אוקיי. כך, טראמפ מנסה להשיג מה שאלכסנדר הגדול וג'ינגיס חאן לא הצליחו, הכובשים הגדולים, ההיסטוריים. כלומר? טרור כלכלי וקריאות בסגנון רצח עם לא יסיימו את איראן, לא יגמרו את איראן, כמו שטראמפ כתב. אל תאיים על איראן אף פעם, תנסה להתנהג אלינו בכבוד.
זה עובד, תאמין לי, זה עובד, כך אומר לו זריף. אותו זריף עכשיו מארח בטהרן בלשכתו את שר החוץ של אומן. אומן, נתניהו ביקר שם לא מזמן, נזכיר, היא מדינה במפרץ, שתבחה בין השאר בין ארצות הברית לאיראן לפני הסכם הגרעין, מזמן אובמה, מתווכת גם היום בין בשיחות בין איראן לארצות הברית. עם תקווה ל... בתקווה אולי להרגיע את הלהבות, גם באיחוד האירופי אומרים להם, חבר'ה, תנמיכו קצת הלהבות פה, אנחנו לא יודעים אגב מי עומד מאחורי ירי טיל הקטיושה, ירי רקטת הקטיושה, אתמול בבגדד, אף ארגון לא לקח על זה אחריות, אבל החבר'ה שלנו כאן בדסק הערבי מספרים לנו שהאזור ממנו נורתה הקטיושה, זה אזור במזרח בגדד שידוע כאזור שבו יושבות מיליציות שיעיות שמסונפות בין השאר לאיראן. אוקיי, אנחנו שומעים על איזה עדכון מפריז, יש איזו התראה שגרמה לפינוי מגדל אייפל שם? טוב, תראה, לא כל יום מפנים את מגדל אייפל, זה קורה עכשיו לפי דיווחים מפריז, אדם מטפס על המגדל לגובה של 300 מטר, אנחנו רואים אותו במרכז התמונה, זה הגוש הקטן הזה, זה האדם שטיפס שם על המגדל, הנה הוא כאן, לא ברור מה המטרות שלו, יכול להיות שהוא מנסה להתאבד, יכול להיות שהוא סתם מנסה לשבור איזה סי ולאתגר את עצמו, אנחנו לא יודעים עדיין למה הוא מטפס על המגדל. מה שאנחנו כן יודעים מפי המפעילים של המגדל, זה שכל המבקרים במגדל פונו, כרגע המקום הזה סגור. אגב, הוא נסגר פעם אחרונה, אם אני לא טועה, מגדל אייפל, באחת השבתות של הפגנות האפודים הצהובים. זה מה שקורה במגדל אייפל עכשיו, אנחנו כאן כדי להתקן. אוקיי, תודה רבה ליואב זאב. תודה. זכריה זביידי, מפקד גדודי חללי אל-אקצא לשעבר, היה אחראי לרצח ולפציעתם של ישראלים רבים באינתיפאדה השנייה, אבל הוא יצא פטור בלי עונש בגלל הסכם המבוקשים שנחתם עם הרשות הפלסטינית לפני כחודשיים, הוא נעצר שוב. היום מפרסם שירות הביטחון הכללי שהאיש מואשם בביצוע פיגועי ירי באזור רמאללה בשנה האחרונה. שלום לחטפתנו בשטחים, כרמל דנגור. שלום. אז אנחנו מכירים את זכריה זביידי באמת מהסיבובים הקודמים והאינתיפאדה השנייה. בוא נדבר רגע על מה יש נגדו כעת. הוא חובר לעורך דין ישראלי, יש לומר, מחזיק... תעודת זהות כחולה. תעודת זהות כחולה. כן, תרק ברגות. לפי כתב האישום, שני אלו, גם זביידי וגם ברגות, מבצעים שלושה פיגועי ירי בסוף 2018 ותחילת 2019, סמוך לבית אלו לפסגות, אנחנו מדברים על אזור בנימין, אזור רמאללה. הם מצליחים לפגוע באוטובוס, זה היה פיגועי ירי שמכוונים לעבר אוטובוסים ישראלים, אבל הם מסתיימו או ללא נפגעים, או עם נפגעים קל, מרסיסים, מרסיסי זכוכית, פיגועים שהסתיימו ככה בנס, אפשר לומר. אוקיי, וגם שירות הביטחון הכללי, ועל זה הם יומדו לדין שניהם, וגם שירות הביטחון הכללי מאשר את הפרסום שלך, שאמר שזביידי יעמוד לדין גם על האינתיפאדה השנייה, ועבירות שהוא היה מעורב בהן, פיגועי טרור, והיה פטור מהם בגלל הסכם המבוקשים. נכון, ואנחנו כן צריכים להבין קודם כל מי שני האנשים האלה. אוקיי. קודם כל זביידי הוא כאמור אחד מסמלי האינתיפאדה השנייה, מבחירי המבוקשים בשטחים, מפקד גדודי חללי אל-אקצא לשעבר, התחמק לא פעם מניסיונות חיסול, ואני חושבת שגם בשל העברית הטובה שלו, וגם בשל יחסיו עם פעילת השמאל הרדיקלית אלי פחימה, הוא נכנס באותן שנים לסלון של כל בית בישראל, הוא נחשד כמי שעומד מאחורי פיגועים רבים באותן שנים, בין היתר גם הפיגוע בסניף הליכוד בבית שאן ב-2002, שבו נרצחו שישה אנשים, הוא מעולם לא עמד על כך לדין. למה הוא לא עמד על כך לדין? בגלל הסכם המבוקשים ב-2007 שמעניק לו מעין חנינה. שני הצדדים בהסכם הזה הם שזביידי לצד שאר המבוקשים, עשרות מבוקשים, התחייבו לנטוש את הטרור, ומצד שני ישראל לא תמצא איתם את הדין. ככה זה היה עד עכשיו על כל הפיגועים שהוא עמד מאחוריהם, הפיגועים הרצחניים באינתיפאדה השנייה. נכון, בוא נזכיר, וגם עלתה התהייה האם זכריה זביידי הוא משת"פ של שירותי הביטחון ולכן חמק מעונש כל השנים. נכון. או חמק מסיכון ממוקד. בכל אופן, עכשיו זה השתנה. כי בעצם המעצר שלו, בעצם זה שהוא שב לפעילות טרור, כמו שראינו שהוא נעצר לפני שלושה חודשים, הוא הפר את הסכם המבוקשים, אז גם ישראל הפרה את הצד שלה בהסכם. ולכן עכשיו בכתב האישום, אמנם יש לנו את אותם פיגועי ירי מהשנים האחרונות, ששוב הסתיימו ללא נפגעים, אלו עדיין פיגועים חמורים, אבל הם הסתיימו ללא נפגעים, אבל באישומים של זביידי יש גם רצח וניסיון לרצח. 24 אישומים, בערך חצי מהם הם אישומים מתקופת האינתיפאדה. ולכן הוא הולך לשבת לפחות מאסר עולם, לרצות לפחות מאסר עולם בכלא הישראלי, לראשונה מאז ימי האינתיפאדה. אוקיי, תודה רבה לכרמל דנגור. תודה. תודה. הפסקה קצרה ואחריה נהיה עם אדווה ביטון, שחובקת תינוקת חדשה
שנולד בדיוק ביום ההולדת של ביתה אדל, זיכרונה לברכה. הלכה לעולמה לפני 4 שנים, הפסקה קצרה, מיד נהיה עם אדווה ביטון. הערב, אמיר בניון מגיע לחגוג 20 שנות קריירה סוערת. והסופרת שוהם סמית מנסה לענות האם בתי הספר הם מוסד שעבר זמנו. גאולה ולונדון, מדי ערב 7:20, בכאן 11. אסיאתיות עושות לך את זה? You're my river running high. זה לא להיות הומולס, זה הדבר הכי קשה לעשות בעולם. We are Wonder Woman. צאת למסע עם בן אדם שאתה לא מכיר, הרפתקה טורפת. טיול אחרי צבא, עונה חדשה, הערב ב-10:05. תעשו אחת ועוד אחת, העונה החדשה של כאן 11. יש שם גשר מיתרים כמו בירושלים. תראו איזה יופי. זה נראה בדיוק כמו החדר של אנה פרנק. תחשוב על זה כעל חופש ארוך. פשוט כמו שאנחנו נוסעים לצימרים ל3 ימים, אז אנחנו פה ל2 שנים. רילוקיישן, סדרה תיעודית חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. העונה החדשה של כאן 11. אני חמודה, אני יפה. תנו לי רק טוב. לאיזה קטע אין לי בן זוג. אנחנו מדפדפים. אני לא עוצר אפילו, אני פשוט ממשיך ומדפדף. אני רוצה מאוד אהבה. אבל לא מצליח. אנחנו הכי אוהבים זה להרגיש שיש לנו אופציה. בום, בום, מלא בחורים. צ'ק, צ'ק. חסרה הרומנטיקה. אתה לא בן מופקע בצד זה על הדרך. אנשים מקבלים. 90 מטר זה משהו פה. יש סיכוי שתשכבו כזה עוד הערב? זה ברמה של עכשיו, מפה לפה. טק, טק. וואי, וואי, וואי. מחר ב-10, תעשו אחת ועוד אחת. העונה החדשה של כאן 11. ערב ערב חזרנו 4 שנים לאחר פטירתה של אדל ביטון הפעוטה, שנפצעה אנושות בפיגוע אבנים בשומרון בשנת 2013. אמא, אדווה, חובקת תינוקת חדשה, ילדה שביעית שמצטרפת למשפחה, והשמחה הזאת מקבלת גוון סמלי, כיוון שתאריך הלידה אתמול בערב, תתוו אייר, הוא גם יום הולדתה של אדל ביטון, זיכרונה לברכה. שלום לאדווה ביטון, שמצטרפת אלינו מהמלונית בתל השומר. שלום וברכה. מזל טוב מכולנו, מחמם ומרגש מאוד, וצריך להגיד, זו ביתך, או המצטרף החדש למשפחה הראשון, נכון? מאז שאדל הלכה לעולמה. לא. לא, סליחה. לא, ממש לא. אז אני מתנצל. זה לא המצטרף הראשון. למעשה, אחרי האובדן של אדל נולד לנו מלאכי. אהה, אוקיי. וזה הילד השביעי, הילד השביעי שמצטרף למשפחה. אז טוב הבת שאת החמישית מתקנת. שלנו. טוב כן, שאת לא, מתקנת. כן, לא הילדה השביעית. יש לנו 2 בנים ו5 בנות. טוב שאת מתקנת אותי. תגידי, היום המסוים הזה, שבו נולדה התינוקת, שהוא גם יום הולדתה של כן. אדל, מבחינתך... מה זה אומר מבחינתך? מבחינתי זה יום שיש בו תמהיל שלם של רגשות. כמובן אנחנו אנשים אמוניים, אין פה עניין של מקריות. יחד עם השמחה הגדולה, שבהחלט יש שמחה גדולה על הצטרפות של ילד למשפחה, יש גם את הכאב ואת הזיכרונות ואת הדמעה, כי בכל זאת אדל שלנו נולדה ביום הזה, ואין תחליף לשום ילד. ברור. כל ילד הוא עולם ומלואו בשביל הוריו. ואנחנו חיים את האובדן של אדל 24/7. אך יחד עם זאת, אנחנו גם חיים את החיים. מתוך בחירה, מתוך אמונה, מתוך נתינה גדולה. על זה שברוך השם, עם כל הטרגדיה, בורא עולם לא מחסיר מאיתנו כלום. אני יכולה לומר לך שביום יום שלי, אני בהחלט
קמה כל בוקר לעשייה גדולה, אם זה במיזם הדל שהוקם לזכרה, אם זה בפעילות חברתית שאני שותפה לה בהרבה מאוד פורומים למען הציבור. זה בהחלט מחיה אותי. וזה עניין של בחירה חופשית. אני בחרתי בחיים. את יכולה לספר, לשתף אותנו בפרויקט כן? הדל שאת מדברת עליו? מהו כן, פרויקט הדל? כן, אשמח מאוד. אנחנו הקמנו את עמותת הדל לזכרה. העמותה פועלת כבר קרוב לארבע שנים, והיא מסייעת למשפחות שאינן נכללות במשפצת של נפגעי פעולות טבעה משרד הביטחון כמונו, אלא מוגדרות בשכול הכללי, קרי כאלה שאיבדו אדם יקר בתאונה, תביעה, מחלה או כל אסון אחר. והעמותה מספקת כבר קרוב לארבע שנים מעטפת רגשית תומכת לאותה משפחות, ועכשיו אנחנו עולים שלב. יש לנו ערב גל גם גדול בזאפה בתל אביב ב-16 ליוני, שנשמח שהציבור הרחב ייקח חלק ויהיה שותף. אנחנו מקימים מרכז חוסן תרפויטי נייד על גלגלים, פרויקט מרגש שמתגייסים לטובת הפרויקט הזה, אז אמר קובי אפללו, האחים צנחני ויוני גנות ושותפים נוספים. ונשמח לראות אתכם, תגידי, הציבור הרחב, חלק בתוך העשייה הזו. שם לתינוקת החדשה? כן. כבר נבחר? וואו, זה נורא תנועה, נורא טרי. זה קרה רק אתמול בלילה, וגם אנחנו, נאמר לך את האמת, אנחנו לא ידענו את המין. גם אנחנו הופתענו הפעם. לא רצינו לדעת את מין הילוד. כך שאני מניחה שיהיה לה שם מאוד מיוחד. וכמה, מתי את חושבת תשתפי אותה למשל בדבר תיאת אובדנה של האחות הגדולה אדל? באיזה שלב את מתכוונת ככה לחלוק את הסיפור? אנחנו נשתף בשלב שהיא, אנחנו נשלב בשלב שהיא ככה תתבגר ותבין גם, כן, ברמת ההבנה. כן, אנחנו לא נחסוך ממנה שום פרט, והיא תהיה שותפה מלאה. כמובן שהתינוקת החדשה, יש לה את המקום שלה, את הנוכחות שלה, את השליחות שלה, את היום המיוחד שלה. אנחנו לא ניתן לה להרגיש שהיא חיה בצילה, כן, של אחותה אדל. אלה יהיו ימי הולדת שמחים, נכון? אלה יהיו ימי הולדת שמחים. בהחלט, בהחלט. קודם כל, אדל הגיעה לכאן ועשתה פה, או נתנה פה באמת רגשה והרעידה וחיבור וקירוב לבבות. ויש הרבה מאוד, היה הרבה מאוד טוב בנוכחות של אדל. כמובן שהייתי מעדיפה שזה לא יסתיים, כן, בטרגדיה הזו, אבל נסתרו דרכי האל. כנ"ל גם עם ההולדת של ביתנו החדשה. זה אין מקריות. זה שזה יצא בדיוק באותו תאריך, שאלו אותי, כן, מספר כתבים, האם ילדתי בניתוח קיסרי וכיוונתי לאותו מועד? אז לא. הלידה היא לידה טבעית, ואני עברתי את התאריך המשוער שלי, וזה לא קורה. והייתה לי את האינטואיציה שזה ממש התנקז לאותו יום, והנה, זה התנקז לאותו יום. כן. ואנחנו לא שואלים את השאלות האמוניות, אבל אנחנו אומרים תודה על מה שיש לנו. אלת המזל או משהו יותר מוסמך מזה, קשה לדעת. תודה רבה לך שדיברת איתנו, אדווה ביטון, ומזל טוב שוב. תודה, רק בשמחות, כל טוב. תודה, להתראות. אנחנו ממשיכים הלאה. אתמול בחדשות הערב חשפה יפעת גליק את הסיפור על השופט שהשתמש בכוח משרתו למנות מקורבים שלו כמומחים בתשלום בתיקים שבהם הוא עסק, תיקים שדנו לפעמים בנכסים בשווי מיליונים. הנה תזכור את מה הכתבה. אנחנו עושים כתבה, ורציתי לשאול אותך. אני לא רשאי להתראיין בלי אישור שלך. כן, אבל אני רציתי לשאול אותך, למה, למה אתה... עכשיו זה כבר מתחיל להיות הטרדה, אני מבקש אותך לעזור. כי פשוט אתה העסקת את המקורבים שלך בבית משפט, ורציתי לשאול, למה לא עשית גילוי נאות? גברתי, את מטרידה אותי. תודה רבה, שיהיה לך אחלה יום. אבל יש לי כמה שאלות. אני לא אתן לך שום תשובה, תודה. אבל ממש כמה שאלות... שום תשובה לא תקבלי ממני, תודה רבה. אדוני, אבל רציתי לשאול אותך בכל זאת, כי פשוט... יש פה הבטחה, ביטחון, משהו. אני הייתי מודה באשמה מיד, וסוגר עסקת טיעון. שלום, שלום גבי. תראה, אני שמעתי שהשופט הולך להרצות, ובאתי להרצאה.
יפה, והיו לך שאלות גם לשאול. היו לי שאלות, אבל בדרך כלל זה בסוף ההרצאה יש שאלות, לא בהתחלה. היו לי שאלות, ואתה רואה, הוא לא ממש ככה. אוקיי, בקליפת אגוז למי שפספס את החלק הראשון אתמול, ויש חלק שני היום. כן, תראה, בית המשפט לענייני משפחה הוא מקום סגור, מקום עם דלתיים סגורות, הכל שם נורא רגיש, הכל שם צריך רגישות מאוד מיוחדת, והשופט יהורם שקד הוא שופט בבית המשפט לענייני משפחה החל מ-2010. התחקיר שלנו מביא את האופן שבו הוא בעצם ממנה אנשים שמקורבים לו לתפקידי מפתח בתיקים שמנוהלים אצלו באולם. דוגמת. בכינוס נכסים, בעזבונות שונים. למשל, הוא ממנה בחור בשם חיים פרץ להיות כונס נכסים, כאשר עורך דין חיים פרץ הוא עובד יחד עם אח שלו משה פרץ. משה פרץ הוא חבר מאוד טוב של השופט, והתחקיר שלנו מגלה... ואין גילוי נאות שם, לא מודיע השופט על... הם לא מודיעים... ניגוד האינטרסים האפשרי כאן. בשום שלב, וכאשר האנשים עולים על זה, אז גם השופט לא פוסל את ה... זאת אומרת, אומר שהתיק הזה צריך להמשיך להתנהל. חלק מהתיקים האלה באמת נמצאה, בתיק שהבאנו אתמול, נמצאה תלונה מוצדקת, ובכל זאת, איך זה הסתיים, דובי? בשיחת הברה. שיחת הברה. עם הנהלת... כן, בתי המשפט והשופט, והערב אנחנו נחשוף את החלק השני בתחקיר, והחלק השני בתחקיר מביא עוד סיפור על עוד, אדם שהיה הפרקליט של השופט בתביעה פרטית שהוא נהיה לפני שהוא נהיה שופט. אותו שופט. בדיוק, השופט יהורם שקד, ואיך הוא בעצם ממנה את אותו מי שהיה הפרקליט שלו למנהל, לכונס נכסים בתיק אחר, איך המשפחה מסכסכת עם אותו כונס, ואז הוא ממנה אותו, את אותו כונס, לעוד נכס של אותה משפחה, ויהיו דברים... לכאורה נראה שטוב להיות ידידו של אותו שופט. לכאורה. לכאורה. בוא נראה קטע מהחלק של היום. הנה. גם בסיפור נוסף טשטשנו את הפרטים המלאים כדי למנוע זיהוי. עורכת דין התלוננה על השופט יהורם שקד כי נהג לדבריה באופן שאיננו הולם כלפי לקוח. בסמוך למועד הגשת התלונה, ולמרות שהכל נעשה בדלתיים סגורות, קיבלה עורכת הדין טלפוני מעורכי דין אחרים שהסבירו לה. תלונה תפגע בעתיד שלך, בשם שלך. סיפר לנו שצילו עליך תלונות כבדים. עורכי דין בכירים לטענתה. שהסבירו לה, לטעמי בשיטות פסולות, שמאחר ועורכת דין צעירה בתחום של דיני משפחה, מאוד כדאי לה שלא להמשיך במהלכים הללו. כן, אז זה אחד מהסיפורים שאנחנו נעסוק בהם כל זה ועוד הערב, ורק אנחנו ניתן גם את תגובת הנהלת בתי המשפט בשם השופט יהורם שקד. ב-2016 נערכה פגישה שבה נידונו תלונות נגד השופט שקד, מאז שום תלונה שהוגשה נגדו לא נמצאה מוצדקת, אומרים לנו שם. נשיאת בית המשפט העליון ומנהל בתי המשפט מתייחסים בכובד ראש לכל ההחלטה של הנציב באשר לתלונות על השופטים, והם גם אומרים, אנחנו נוקטים בעצם צעדים מתאימים. מה היו הצעדים במקרה של השופט שקד? אני מזכירה לך. שיחת עברה. שיחת עברה. תודה רבה, יפגלי. תודה לך. הופעתה של מדונה בגמר האירוויזיון ספגה לא מעט ביקורת. מסביב לעולם הרשת געשה בגלל הזיופים של מלכת הפופ בשיר "Like a Prayer", אבל כשההופעה הולטה ליוטיוב, הזיופים נעלמו כלא היו. הנה לשיפוטכם המקור באירוויזיון וגרסת היוטיוב. שלום, שלום, דובי, ערב טוב. סם דיפרנס, כמו שאומרים בלעז. כן, תשמע, קודם כל יש דבר אחד שאין עליו ויכוח. במופע הגמר, במופע של מדונה, היא זעיפה, אין בזה ספק, האוזניים לא משקרות. אבל דבר באמת מעניין, ככה, בוובו, ביוטיוב, עולה הסרטון מהביצוע כביכול של מדונה מהגמר, והפלא ופלא, הזיופים נעלמו להם ממש כלא היו. ברור, הפעילו שם אפקט תיקון זיופים. זה, אתה יודע, כמו שעושים...
תמונות כאלה יפות יותר. כן, כמו פוטושופ, אגב, לא בטוח שאפקט, יכול מאוד להיות שאת הסאונד שאנחנו שומעים שם, הוא איזשהו ערבוב עם הסאונד שהוקלט למשל באחת החזרות שלה. אנחנו יודעים שמדונה ערכה חלק מהחזרות, חלקן גם כמובן צולמו והוקלטו למקרה של תקלה. יכול מאוד להיות שהסאונד הזה בסרטון הוא מתוך אחת התקלות. גם יש שם כמה פריימים שלא ברור האם יש קהל באולם כמו שהיה קהל במופע עצמו. אוקיי, אז היא עלתה את הקליפ מהחזרה, אולי. תגיד, למה זה קרה בעצם? הגברת מנוסה גם בלא לזייף וגם בלשים פלייבק, שהיא חוששת שאולי יהיה לה קשה עם כל האקרובטיקה שלה גם לשיר. כן, אז תראה, קודם כל זה לא לגמרי ברור. באמת אנחנו חשבנו שהיא תשיר עם פלייבק במופע, ואולי זה דבר דווקא משמח וחיובי שהיא לא שרה עם פלייבק. אני אומר, אני מעדיף לשמוע אותה מזייפת מאשר לדעת שעובדים עליי, זה דווקא... לא בטוח כבר, אני חושב. זה תלוי את מי שואלים. אגב, בואו נשמע אולי את מה שאומר יובל כהן, הבימאי והעורך הראשי של האירוויזיון. הוא נשאל ככה האם הוא היה מוותר על ההשתתפות של מדונה באירוויזיון. הנה מה שהוא אמר מיד אחרי הגמר. אני שמח מאוד שהיא באה, אבל זה כל כך ישראלי עכשיו לבוא, ואחרי שהיא באה ושמה את עצמה לבמה שלנו בישראל, לבוא עכשיו ולתת לה ביקורת, זה באמת לא לעניין. לא קשור לישראלי, זה כל העולם מדבר על הזיוף הזה. תגובה רשמית מצוותה של מדונה לגבי העניין הזה? לא, אז לא הייתה איזושהי תגובה רשמית מצדם, וגם ראינו אתמול בפייסבוק של מדונה, היא ככה העלתה בכלל משהו אחר, ואמרה שהיא שמחה לבוא ולהעביר את המסר של השלום ושל המוזיקה. כן היו מי שטענו שאולי היו שם איזשהן בעיות טכניות, אולי לא שמעה את עצמה כמו שצריך, אבל שמענו ככה מתגובות של אנשי ההפקה שהחזרות היו בסדר גמור, ברוב החזרות זרות היא שרה מצוין, אז כנראה שמשהו התפקשה שם ברגע האמת, okay. אבל נראה לי שאולי נכון באמת לומר לה תודה שהיא באה והשתתפה באירוע הגדול הזה, וללא ספק הגדילה את תשומת הלב נכון. שהוא קיבל, וזה היום, דבר חיובי. ומהיום, כל ילד או ילדה שלא מקבלים אותם למקלה של בית ספר, יכול לומר לעצמו, אני שר כמו מדונה, שזה... ממש ככה. תודה רבה. גם זה חיובי, בשמחה. נורא. בעוד כשעה ינחתו בישראל שחקני קבוצת אתלטיקו מדריד מקבוצות הכדורגל הגדולות והנחשבות באירופה, ואיתנו נמצא המפיק שהביא לכאן גם את הקבוצה ואחראי גם להופעה של מדונה באירוויזיון לפני יומיים. שלום לדני בנעים. אחר הצהריים טובים, איזה כיף. דני, לפני שנדבר על אתלטיקו מדריד, בכל זאת עוד מילה על מדונה, למה בדיעבד היא לא שרה עם פלייבק? האמת שאין לי מושג ברמה המוזיקלית, אתה יודע, אנחנו היינו אמונים על לעזוב ולסייע ולהביא אותה לפה. אני שמח להגיד שהיא נחתה, והיום באופן סמלי היא ממריאה בדיוק כשאתלטיקו מדריד נוחתים. אז אני יכול להגיד לך שאני בפן המוזיקלי, אני לא מעורב שם, יש לה מנהלים שמטפלים בזה. ועוד מילה, לפני שהיא ככה עוזבת אותנו, אומרים ב-EBU שהסבירו לה היטב שהיא לא יכולה להשתמש באירוע בתור מנוף פוליטי. זו הייתה הפרת חוזה, הפרת הסכם מבחינתה של מדונה? כן, האמת היא שקודם כל בנושא החוזים אני מעורב, ואני קצת שקוף לגבי כל הצדדים. אנחנו היינו חלק מהעניין הזה, ובהחלט, בהחלט, לפי ההנחיות של ה-EBU, חל איסור. הם רצו מופע מוזיקלי נקי לחלוטין, כמו שאני הייתי רוצה מופע ספורט נקי לחלוטין. כן, זה הסיפור. הסיפור זה שזה היה בחוזה. מדונה רצתה להעביר מסר, מדונה זה מדונה, ואני בטוח שהדברים התיישרו בין ה-EBU למדונה. לא התביעו אותה. אבל אני רוצה להזכיר לכולנו משהו חשוב נורא. מהו? בימים כאלה שה-BDS עלינו ואומנים לא מגיעים, מדונה הגיעה לפה, עשתה רייטינג ממש מצוין למדינת ישראל, נכון. ול-EBU ולכאן ולאירוויזיון. מבחינתנו, אוקיי. אנחנו לפחות, כחלק שאלה שתמכו, סילבן אדם, שתרם את חלקו ותרומתו, מאוד מאוד מרוצים מהתוצאה. אנחנו מרוצים, ומדונה ממשיכה עוד לעשות גלים, והיא ממשיכה לשים אותנו בכותרות בעולם. בוא נמשיך הלאה. זהו, ישראל. וצריך לגמרי. להגיד מילה אחת לכאן פה. אוקיי. חייבים להגיד מילה, שפו, שפו. אם היה לי כובע, הייתי מוריד אותו. תודה שפו, רבה, שפו, תודה חבר, רבה. נתתם הצגה, אתם פשוט... מדהימים. תודה רבה, אני בהחלט לוקח את המחמאות עבור האנשים שבאמת ראויים להן. אבל בואו נדבר על אתלטיקו מדריד. אז היא נוחתת היום, המשחק נגד ביתר ירושלים מחר, אבל האם כולם מגיעים, כולל גריזמן וגודין, שזה יהיה משחק הפרידה שלהם? מה אתה יודע על מי מגיע מי לא? כן, האמת היא שקודם כל אני שמח לבשר, אנחנו ממש בזמן הקרוב נתבשר על כל מי שעולה למטוס, יש לנו את רשימת הטסים, אני יכול להגיד לכולם להירגע.
הכוכבים, גודין וגריזמן וסימיוני, כולם נמצאים על המטוס בדרך לישראל. אנחנו בהכנות אחרונות, אנחנו מתרגשים ואנחנו שמחים. מחר 7:30, משחק, הוא כמעט סולד אאוט, אנחנו ממש בכרטיסים אחרונים, שזה דרך אגב מאוד מפתיע את כולם, לעשות משחק ידידות במדינת ישראל, בירושלים, בזמנים כאלה, עם 30,000 צופים במגרש, זה יהיה כיף. תגיד, כלומר, הלחצים של ג'יבריל רג'וב לא עבדו, לא בקשר לבואה של הקבוצה, גם לא בקשר לכוכבים בקבוצה שהוא ניסה להשפיע עליהם. לא, אני אעשה סדר. תראה, ג'יבריל פנה, שוב פעם, פנה כמו שהוא פנה פעם שעברה, ואיכשהו זה שיחק לו. פעם שעברה זה הצליח, כן? כדי... פעם שעברה הוא הצליח בגלל שאני חושב שגם, אני חושב שזה לא דומה. פעם שעברה זה הייתה נבחרת לפני מונדיאל, בלחץ מאוד גדול על משחק ידידות. הוא ניצל סיטואציה לדעתי ועשה מה שעשה. חבל, העיפו אותו מפיפה בגלל זה. כן. אבל הפעם כמובן אנחנו מדברים על, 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 על קבוצה מקצועית, מסחרית, פרטית, ששמה באג'נדה שלה לבוא לישראל וביקשה לבוא לירושלים. עידן כמובן מיד הגיב לג'יבריל. ג'יבריל אמר שזה שטח כבוש ואמר כל מיני דברים אחרים. הוא שכח ג'יבריל שנבחרת ספרד כבר שיחקה במגרש הזה. אין שום בעיה בין אתלטיקו לירושלים, ההפך. זה פשוט מתקבל באהבה ואפילו מדרישה של אתלטיקו לשחק okay. בבירה. תגיד, דני, אני מבין שאין לך את האדם ספור שיתמוך בך. האם זה בכלל רווחי? האם שיהיה לך כסף להביא את ברסה? בהמשך הדרך, אתה יודע? אז אתה יודע, בכל זאת יש הבדלים. רוצים את ברסה, גם. שם יש לי משימה קצת יותר קשה, וזה נמצא בתהליכים. כן, זה קורה. אנחנו קודם כל נתמקד באתלטיקו, אנחנו באמת, אני חושב שזה התחלה של רומן בינינו לבין אתלטיקו וישראל בכלל, ואני חושב שעוד יבוא הפתעות בהמשך. אבל בהחלט, בהחלט, אחרי שנגמור את המשחק הזה, ואנחנו נעבור אותו בשלום, ואני בטוח שנעבור אותו בשלום, והם יבואו כאן ויהפכו להיות שגרירי רצון טוב שלנו. עם ברסה אנחנו במגעים, גם הם יגיעו. יפה. כבר השנה, וזה יהיה סיפור אחר. בהצלחה, בהצלחה. המפיק הלאומי, אפשר לקרוא לך ככה? זה מסתדר לך טוב. איזה מתוק אתה. דני מנעים, הרבה תודה לך. תודה רבה. תודה. תודה, תודה. ערב ערב כאן איתכם, כל יום 5:55, מיד אחרינו אריאל סגל, וב10:07 העולם היום עם מואב ורדי. שלום מואב, מה אצלך הערב? אלן דובי, ערב בעולם היום, בעקבות השקת תוכנית השלום של טראמפ. אנחנו נארח את שר החוץ לשעבר שלמה בן עמי, מי שהיה שותף לשיחות קמפ דיוויד עם הפלסטינים, כדי להבין אם שלום כלכלי הוא בכלל דבר ישים, ומנגד, האם אולי הגיע הזמן להשתחרר מפרדיגמת פתרון שתי המדינות לבן עמי, תשובות מפתיעות. וגם, אל דאגה, לא נעשה ספוילר, לא נגלה מה קרה בפרק האחרון של משחקי הכס, אבל ננצל אותו כדי לשאול איך מחליטים יוצרים של סדרות ענק כאלה, באיזה אופן לסיים את הסיפור, והאם בכלל אפשר לכתוב סוף שלא יאכזב אותנו לסיפורים כל כך גדולים. העולם היום אנחנו מתחילים כרגיל ב-6:50 בדיוק, היו עמנו. תודה מואב, ומיד אחריך, 7:20, התוכנית החדשה של אירון לונדון וגאולה אבן. אתם מוזמנים להישאר. מלחמת הסחר בין וושינגטון ובייג'ינג עולה מדרגה. גוגל חסמה הלילה את הגישה של מכשירי הוואוי לעדכוני התוכנה של מערכת ההפעלה של האנדרואיד. מה יעשו כעת מאות מיליוני המשתמשים של וואוי בעולם? ניצן גוטמן, מומחה לטכנולוגיה. שלום ניצן. שלום רב, ערב טוב. כן, אפשר אולי גם... להרגיע טיפה את המשתמשים הנה, של הוואוי. למה להרגיע אותם? כי מה? כי בשלב הזה גוגל לא מתכוונים להפריע למשתמשי הקצה שכבר רכשו את מכשירי וואוי. Mm-hmm. מדובר בעצם על המכשירים העתידיים שיצאו בעתיד מקו היצור, שבעצם לא יוכלו לתמוך בתוכנה של גוגל כפי שהיא מושקת היום. אז אם אני היום משתמש בוואוי שלי בג'ימייל או בגוגל כרום או בכל מיני אפליקציות מבית גוגל, אני אוכל להמשיך להשתמש בהם, אבל לא אם אני משתמש חדש או רוכש חדש של המכשיר? ייתכן שגם המכשירים העתידיים, בעתיד הקרוב של החודשים הקרובים, המכשירים שעדיין נמצאים על קווי הייצור ובחנויות, עדיין יכילו את התכונות האלה, אבל בעתיד הלא רחוק, חצי שנה צפונה, אנחנו כבר לא נראה יותר מכשירים חדשים שוואו יוכלו להציע, שבעצם תומכים ביוטיוב, בג'ימייל, כמו שציינת, בהרבה מאוד אפליקציות שבעצם מי שכתב אותן הוא קוד סגור של גוגל, וזה לא חלק מהקוד הפתוח שהיא פרסמה לכלל היצרנים בעולם להשתמש אותו רישיון אנדרואיד המפורסם. אוקיי, אנחנו מדברים על חלק ממלחמת הסחר בין סין לארצות הברית, עם
הרבה מאוד טריקים מלוכלכים, מעצרים של הסמנכלית הנכבדת שם בקנדה וכולי וכולי. איך מתכוונת וואוי לשרוד את המכה הזאת? כי בכל זאת דובר במכה, זה ענקית אינטרנט שלא עובדת איתה, וענקית סלולרי שצריכה לספק את המוצר שלה לכלל העולם, לא רק למשתמשים הסינים. נכון. אז באמת, בכלל, כל אותם ענקי טכנולוגיה שאנחנו מכירים, אם זה ספקי התוכן כמו גוגל ואמזון ופייסבוק ואחרים, ואם זה ספקי התוכנה, לכולם יש הסכמים של שיתופי פעולה כאלה ואחרים, שבסופו של דבר באים, אפשר לראות את זה גם לטובתנו, כדי שחוויית המשתמש לצורך העניין של משתמשי הפלטפורמה של גוגל, על גבי החומרה של וואוי, תהיינה טובים. ובעצם, ממש כמו שאם תסתכל קצת בציניות על כך שפייסבוק קיבלה איזשהו נו-נו-נו קטן מהסנאט כשהיא שחררה את הדברים והפרה, בעצם טראמפ בא ואומר לגוגל, אל תפרסמו לחברות הסיניות יותר, אל תיתנו להם גישה לשירותים שלכם, ותחת איזושהי מעטפת, כמו שהם עשו ליצרן הסיני ZTE בשנה שעברה, בעצם מנסים לבוא ולנגח את החברה הסינית מהמדף, וכמובן להשאיר את המקום ליצרנים אחרים את הבמה. שוב מתוך אותו מלחמת סחר בסין, כאשר היצרנים האחרים, שלא נתבלבל, וואוי קונה גם מהכלכלה האמריקאית, ויצרנים אמריקאים בהחלט ייפגעו כלכלית, כאשר הם לא יוכלו למכור את הציוד ואת החומרה שלהם. פה עדיין מדובר על נתח שוק קטן יחסית, נכון? 6-8% משוק הסלולר. נכון, בישראל וואוי מחזיקה כ-6% ממשתמשי הקצה. צריך לזכור שוואוי הודיע כבר מראש שהיא באמצעות חברת הבת שלה, אי סיליקון, מייצרת חומרה בפני עצמה, והיא טוענת שהמכשירים בפסים האחרונים ובדגמים האחרונים שיצאו מכילים יותר ויותר חומרה שלהם מאשר חומרה צד שלישי, בוודאי שלא של יצרנים אמריקאים, אבל פתיחה פשוטה של המכשיר והסתכלות על הרכיבים השונים בו מראה שהם עדיין מאוד מאוד בנויים על טכנולוגיה מערבית בתוך הרכיבים שלהם, לא רק ברמת התוכנה והקוד מול גוגל, אלא באמת גם ברמת היצרנים והחומרה עצמה. צריך לזכור שמלחמת סחר יש בעיקר מפסידים, אין הרבה מנצחים. ניצן גוטמן, הרבה תודה ש... דיברת איתנו. תודה רבה. הפסקה קצרה ואחריה נבקר בכוורת לציון יום הדבורה הבינלאומי שחל היום, בהתאם להחלטת עצרת האום. יש דבר כזה, בפעם השנייה הוא מצוין. וגם נסייע לסולן להקת רוק אלטרנטיבי שהופיע בשבוע שעבר בלילה לבן בתל אביב, לחפש ולמצוא את מי שאולי תהיה אהבת חייו. היא הייתה שם בהופעה, היה קשר עין, הידלקות גדולה, לפחות במעמד צד אחד, ואז היא נעלמה. ועכשיו אנחנו מחפשים אותה. הפסקה, התחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. זה לא הגיל, זה התרגיל. דיין קיטון, מעודדות התאהב בקולנוע. ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. קומדיה שתעיף אתכם באוויר. זוכת פרס האוסקר דיין קיטון. מעודדות הזהב בקולנוע. נכנסים כרגע לפרוץ וחיפוץ אצל... ברגע שסלים ישלים את הקנייה, כוח בלשים פקודו של איתן יפרוץ לתחנת סמים, יבצע מעצר וחיפוש. הייתה קנייה, הייתה קנייה. אנחנו בפנים. תעשו, בקטרה. מחוז ירושלים, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. העונה החדשה של כאן 11. זה אחד הדברים הידוחים. הכינו אותנו אבל מראש שאוכל תאילנדי לפח. אנחנו בפיליפינים.
אז לזה הכינו אותנו. טיול אחרי צבא, עונה חדשה, הערב ב-10 ו-5 דקות. תעשו אחת ועוד אחת. העונה החדשה של כאן 11. התוכנית בחסות... טיפוח מהטבע, הגנה יעילה מליידי ספיצטיק. ליידי ספיצטיק אלוברה, הגנה שמטפחת את עורך. עכשיו במשאל, לכבוד האביב, דירות סטודיו במסלול דמי כניסה ב-250 אלף שקלים בלבד. התקשרו כוכבית 6570. משאל. מהפכת מבחני הנהיגה יצאה לדרך. קיצרנו את זמני ההמתנה מחודשים לשבועות. סור בזירות, משרד התחבורה. ערב ערב, חזרנו אחרי שנים ארוכות של דשדוש ואינטרנט איטי יחסי. הצרכנים הישראלים מתחילים ליהנות מתחרות על מהירות הגלישה. איתנו דפנה הראל כפיר, אתר צרכנות פואנטה. שלום דפנה. שלום. הפעם זו הוט שמציעה 500 מגה בכל הארץ. כלומר, יש כבר... מהירות גבוהות יותר, אבל לא בפריסה כלל ארצית. אז זה באמת, זאת באמת הסיבה שאומרים שזאת טלטלה בשוק, מפני שגם סלקום וגם פרטנר כבר התחילו לפרוס את הסיבים האופטיים בקצב מואץ, ויש יותר אזורים בארץ שבהן הן מציעות לא רק 500 מגה, אלא אפילו אינטרנט במהירות של ג'יגה, כלומר 1000 מגה. אבל השבוע, לפני כמה ימים, באה הוט ואמרה, אנחנו מציעים עכשיו 500 מגה בכל הארץ, למעט אגב אזור מודיעין, שזה יהיה בהמשך השנה. ופה... דווקא לא אזור מודיעין, מה זה? לא מודיעין. עיר העתיד. העיר שלנו, הצנטרום של הפיילה, מה קורה פה? אני באמת, זה יחזב אותי, אבל כן, בהמשך השנה זה יגיע גם לעיר העתיד מודיעין, ובעצם מה החשיבות? תשמע, אינטרנט מהיר היום הוא מאוד מתבקש, אנחנו מדברים על מצב שבו ישראל שואבת להגדיר את עצמה כאומת הסטארט-אפ, היא ממש בפיגור אחרי העולם, ששם במקומות רבים כבר יש באמת מהירויות של ג'יגה בלי בעיה בכלל, ואנחנו פה מדשדשים, אם תסתכל היום ותרצה להזמין אינטרנט הביתה, יציעו לך בדרך כלל חבילות של 100 מגה, לכל היותר 200 מגה, שזה באמת עלוב ביחס למה שאפשר להשיג, ולכן באמת מדובר בשביל... אבל עדיין אפשר לראות סרטים, והם לא קופאים הם הרבה. הם לא קופאים. זה פעם ככה, את יודעת, איזה גליץ' קטן. יש איזה גמגום, ולא תמיד... אנחנו נראה חוויית גלישה הרבה יותר מהירה, שגם הרבה יותר מותאמת לצרכים. היום רוב האנשים יש להם בבית כמה וכמה מכשירים שמחוברים לאינטרנט. אנחנו נראה את הגול... בסלולרי? לא, אבל מאוד קרוב לזה שישודר בטלוויזיה. נכון, לא יהיה לך את הדיליי הזה. אני מאוד מקווה. אז כן, אז באמת יש משמעות, ובואו נדבר רגע על המחירים. הוט לא מציעה פה מחיר מאוד תחרותי, כבר אנחנו נוכל לראות על המסך את המחירים. ואם אנחנו משלבים את הוט, אגב, עד עכשיו דיברנו רק על תשתית, צריך גם כמובן לעשות הסכם עם הספק, אז הוט ובזק יחד יעלה לנו 171 שקל בחודש, אבל היתרון של הוט, שוב, הוא יתשזה בכל הארץ. עם הוט נט, טיפה יותר זול, 154 שקלים לחודש, וסלקום ופרטנר, כמו שאמרנו, מציעות כבר את המהירות הזאת, בסכום די דומה, 100 שקל בחודש, אבל תלוי איפה אתה גר. אז אני צריך קודם לוודא איפה אני גר, כלומר, אני לא יודע, ואז לראות האם הוא נמצא ברשימה של פרטנר וסלקום? ורק אז כן. עכשיו, בכל מקרה, אני חייבת לציין, סלקום ופרטנר ממש מזמינות את הצרכנים בכל הארץ לידע אותם איפה הם נמצאים. אני יודעת על אזורים שבהם כבר פנו לשכנים, ביקשו את הסכמת כל השכנים בבניין כדי להאיץ את הפריסה. זאת אומרת, באמת יש תהליך מועט, וזה מבורך. תלוי למי, אני לא יודע, כשהילד שלך תמיד באפליקציות, אז לא יודע אם מי בוא פלישה יותר גבוה. אז לפחות שהאפליקציות ירוצו מהר, והוא לא יישב ככה ויחכה שזה... אז אולי זה יסתיים מהר, ואז הוא יעזוב את הסלולרי איזה יום אחד. זה לא יקרה, לא על זה תבנה. דפנה, תודה רבה. תודה רבה. תגידו מזל טוב לדבורים, גם בארץ, גם בעולם, מציינים היום את יום הדבורה הבינלאומי. יש דבר כזה, השנה היא מתוקה. ובמיוחד, היום הזה מתוק במיוחד, כי הגשמים הביאו שפע של צוף שמפיק דבש איכותי ומתוק, וזה כמובן ישמח את ציבור הצרכנים בישראל. הצריכה מסתכמת ב-4,500 טונות של דבש בשנה. איתנו הדבוראי, שי ספקטור. שלום לך, שי. שלום וברכה. ויום... חג שמח. יום הדבורה הבינלאומי טוב לך. פעם שנייה, נכון, שמציינים את היום הזה בעולם. למה צריך יום בינלאומי
למען הדבורה? הדבורה היא חרק שמביא תועלת עצומה למזון בעולם. הדבורה משמשת להאבקה של גידולים חקלאיים, ועל ידי העברת האבקנים מפרח לפרח מגדילה את היבול במאות אחוזים. והדבורה לדעתי חרק שלא כל כך במודעות של רוב האנשים, וכדאי לתת לה את הכבוד המגיע לה. בפרט, צריך להגיד, בגלל שהיא נעלמת בשנים האחרונות, נכון? יש לנו את הבעיה הזאת שלא לגמרי הצליחו להבין אותה, האם זה צמצום שטחי החקלאות, או אולי ההתחוממות הגלובלית שהדבורים בהדרגה נעלמות. כן, יש מספר סיבות, כמובן שזה לא סיבה אחת רק. גם ההתחממות הגלובלית, גם חומרי ההדברה בעולם שהפכו להיות יותר ויותר קטלניים לחרקים באופן כללי, לא רק לדבורים, פחות רעילים לאנשים, אבל עושים נזק עצום לחרקים בשרשרת הגידול שלהם, ולאו דווקא לפרטים הבוגרים. ומעבר לזה, כשהגוף חלש והדבורה חלשה, הופכת להיות קצת יותר חלשה, אז הווירוסים מכים בה. וירוסים תמיד קיימים, וירוסים של דבורים, אבל של חרקים, צריך אבל להסביר, עדיין וירוסים. כדי להבין את החשיבות של הדבורה, יש הערכות שאומרות שהדבורה אחראית ל-70-80 אחוזים מהאבקת הגידולים החקלאיים. אני חושב שזה היה איינשטיין שאמר שבלי הדבורים תוך 4 שנים העולם גובר? כן, הדבורה אחראית, אומרים, על 45% מהגידולים החקלאיים למזון. אבל כמובן שהיא אחראית על עוד הרבה גידולים חקלאיים לא למזון, כמו בטבע, שהם מזון לבעלי חיים, אבל לא למזון של אנשים, כמו טלטנים שהם מזון לבהמות, ועוד הרבה צמחים בטבע שמאובקי דבורי דבש, הדבורה הספציפית הזו. אז תגיד, איך אנחנו יכולים לעזור לך ולדבורים לחגוג גם את יום הדבורה הבינלאומי הבא? קודם כל צריך להעלות את זה למודעות. נכון. למודעות של הציבור, ושהציבור יתמוך בענף גידול דבורים גם במדינת ישראל ובכלל בעולם. זה חשוב מאוד, כי הדבורה הרבה פעמים, היום בשנים האחרונות, כשהרבה חבר'ה שהם יושבים במשרדים גילו את הטבע ומטיילים בטבע, חלקם הדבורים מפריעות להם ומתלוננים שהדבורים מפריעות כי הן עומדות באזורים חקלאים או באזורי תיירות אחרים, וצריך קצת יותר סובלנות לדבורה. יפה. הדבורה היא לא חרק מאיים, היא אומנם עוקצת, אבל דבורה לא עוקצת סתם, היא פשוט שומרת על מלאי המזון שלה בכוורת. אז תשמרו מאחר והיא אוספת דבש, כמובן הדבורים, לא הולכים על שתיים. גם על הכוורות וגם על הדבוראים, מכיוון שאנחנו נצטרך אותם, לא רק בראש השנה. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה. תודה רבה, וחג שמח עוד מעט. חג דבורה שמח. וכעת, מי ראה מי שמע, זמר רועי דלל, שהופיע ביום חמישי האחרון, בלילה הלבן בתל אביב, מחפש צופה מהממת מההופעה שלו, וזה הפוסט שפרסם ברשת וזכה כבר למאות שיתופים. אם תסתכלו טוב בתמונה, תשימו לב, כותב רועי, שאני מסתכל הצידה. הסיבה שאני מציין את זה היא שמהלך ההופעה שלנו בלילה הלבן, בחמישי האחרון בתל אביב, ראיתי בקהל בחורה שלא יכולתי להוריד ממנה את העיניים. החלטתי בצעד חריג ביותר לצאת מאזור הנוחות שלי, לכתוב את הפוסט הזה, בתקווה למצוא אותה. אז אם מישהו ראה, מכיר, בחורה, 1.65 מטר בערך, שיער חום בעיר, עיניים חומות, שמלה ארוכה בצבע שחור, ושרשרת כסופה שהייתה עלולה להתעכל בהופעה שלנו באזור יפו, מוזמן לתייג או לשתף את הפוסט. שלום לרועי דלל, סולן להקת Buckets and Joints. שלום. אתה מאוד רומנטי. טוב, תודה. מי לא קורה לי הרבה. אוקיי, זה קרה ביום חמישי? כן. הופעה שלכם בשוק הפשפשים ביפו. נכון. מה שקרה, שקצת אחרי חזרנו מסיבוב הופעות בגרמניה, הגענו ישר להופעה ביפו, ומה שקרה זה שבאמת באמצע ההופעה, אפילו די בתחילתה, יצא לי להסתכל הצידה ולראות בנג. ובנג ומבטים שהתחברו. זה נשמע קלישאתי, אבל זה
אבל זה מאוד, זה נתן לי אנרגיה מטורפת, שאני מופיע המון שנים. אנחנו מופיעים המון שנים, וזה... ולא ראית בחורה יפה אף פעם. ראיתי הרבה בחורות יפות, אבל לא היה את החיבור הזה, לא היה את ה... מה אתה אומר? אני... כן, הנה, אתה רואה שם את ההופעה, אבל לא היה את החיבור האנרגטי הזה שנתן לי כוחות מאוד גדולים להמשיך בהופעה, ובאמת... היא הביטה בך, ואתה הבטת בה. כן. ואתה היית אמור להיות מקצוע, נכון? לא יפה להסתכל רק על צופה אחד בהופעה. אז לפעמים... גנבת כל פעם. לפעמים גנבתי קצת, כן. והיא הסתכלה רק עליך? לא, אבל היא הסתכלה עליי הרבה. וחבר שלה היה לידה. לא, האמת שהיא הייתה לבד. הייתה לבד, אוקיי. יכול להיות שבסוף תהיה טרגדיה ואני אגלה שהיא נשואה או שהיא בכלל מאפריקה או מסתם. אפריקה זה מקום נהדר, אפריקה. אבל מחול. אוקיי. אז מה אנחנו יודעים להגיד עליה? אנחנו יודעים להגיד עליה שהיא הייתה בערך, כמו שרשמתי בפוסט, מטר 60 ל-70, משהו כזה. סמלה שחורה. סמלה שחורה עם שרשרת כסופה, אני זוכר את זה ממש טוב. היו לה עיניים חומות, זה היה קצת רחוק, אבל אני חושב שאלה היו עיניים חומות. אוקיי. ומה אתה חושב עליה? שהיא בטח מאוד נבונה, נכון, שופעת קסם? כן, כן. עברית מושלמת, נכון? יכול להיות שהיא אפילו לא מדבר, יכול להיות שהיא הייתה אורחת של האירוויזיון אפילו. אז אולי היא לא פה כבר. לא יודע. אנחנו מחפשים אותה בפייסבוק, ואני אשמח אם אנשים עוד ימשיכו לשתף כדי שזה יקרה. מישהו צילם מהצד את ההופעה הזאת? כך שאולי... הרבה אנשים צילמו, אנחנו מנסים גם להשיג... כל הצילומים שהשגתי עד עכשיו, לא היה שום דבר שקשור אליה, לא ראיתי אותה שם. תגיד, אתה מתאהב הרבה או ש... לא. לא מתאהב הרבה. לא הרבה. לא, כי אנשים יכולים... לא ככה. כן. לא ככה, אני צריך את החיבור הזה. קרש מוחלט. אני צריך חיבור שלוקח זמן לבנות אותו, אבל... אבל אנחנו מחפשים אותה למטרות רציניות, נכון? לא היינו, אתה יודע, ברור. מטרידים את כולם בשביל... לא, ברור. משהו בר חלוף, כן? לדבר רומנטי לגמרי. אז כדי להוכיח את הרומנטיות שבך, אתה גם הבאת גיטרה איתך. אני אשמח להקדיש לשיר. אני יכול להגיד משהו למצלמה לפני זה? ברור, הנה, הנה. איך נקרא לה? ניתן לה שם? בבש, בת בלי שם. בבש. בבש. בת בלי שם. אוקיי. אם את רואה את זה, או אם את רואה את השידור, או שראית את הפוסט ונחשפת בפייסבוק, אני אשמח שתיצרי איתי קשר בכל דרך אפשרית. אני לא אתן את הטלפון שלי פה בשידור, אבל אני אשמח או בעמוד פייסבוק שלי, רועי דלל קוראים לי, או בעמוד של הבקטס אנד ג'וינט. הוא יודע גם לנגן, תן דוגמה. אז אני ממש ממש אשמח שזה יקרה ושנכיר. והשיר הבא מוקדש לך, אני אעשה איזה קטע קטן. Wise men say only fools rush in but I can't tell for אנחנו סיימנו, אפשר לפנות לקו האדום של כאן חדשות. במספר שמופיע על המסך, לעדכונים שוטפים, כאן חדשות בטוויטר, מיד אחרינו הראל סגל. מחר נשוב לפה בחמש דקות לפני חמש. שיהיה בהצלחה, רועי. תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב.